ברוכים הבאים לשיעור על מזמור קוף נון, המזמור האחרון בספר תהילים, חזק חזק ונתחזק. המזמור הזה הוא מסיים את פסוקי דזמרה, את הספר החמישי, ולמעשה את כל ספר תהילים כולו. ויש פה תכונות פרטים מאוד מיוחדים שננסה להבין אותם בעיון מדויק, ואחר כך לראות איך זה משתלב כחתימה של כל הספר. הוא פותח בהללויה, הללואל בקודשו, הללו ברקיע עוזו. ברקיע עוזו, ברור שזה בשמיים. בקודשו זה המקדש, כמו ישלח את זכה מקודש, מזמור כף, או האם זה מקום אחר עלי אדמות, לא ברור. כל הנשמה תהלליה הללויה, זה הפסוק האחרון של כל ספר תהילים ושל המזמור, של המזמור הזה. כל הנשמה חייבת להגיב בשומעה את הדברים האלה. ואם כן, יש משהו אוניברסלי עלי אדמות ובשמיים, אבל בסוף זה פונה לאדם הפרטי, תגיב. כל הנשמה תהלליה. נראה עכשיו את המבנה של המזמור ונעיר כמה הערות פרשניות. המזמור מתחלק לשלושה חלקים. פסוק א' ב', יש פה תיאורים על הקדושה, על המקום ועל הצורה של ההלל. הללויה, הללואל בקודשו, הללו ברקיע עוזו. הללו בגבורותיו, הללו ברוב, קרוב גודלו. הקדוש ברוך הוא בקודשו, אולי בשמיים, אולי במקדש, לדעתי מאוד מתקבל על הדעת, בקודשו במקדש וברקיע עוזו, כמו במזמור קוף ממחת, הודו על ארץ ושמיים. הפסוק הבא מתאר לא רק את המקום של שמיים וארץ, אלא הצורה של הקדוש ברוך הוא. יש כאן גבורה ויש כאן גדולה. וראינו שבמזמור קוף ממהי בתהילה לדוד, הנושא של גדולה וגבורה הוא נושא מרכזי מאוד, כפי שנראה עוד מעט. דהיינו, איפה מהללים את השם פסוק א' ועל מה? על גבורתו ועל גדולתו. פסוק ג' עד ה' מתארים כלי נגינה. וכפי שנראה, כלי נגינה של ישראל לתהילת השם, לא רק של ישראל, יש פה פירוט מאוד מאוד מיוחד ויש פה סיפור. כלי הנגינה והסדר שלהם מספרים לנו סיפור של שופר, נבל, כינור, תוף מחול, מינים ועוגב, צלצלי שמע וצלצלי תרועה. יש פה התפתחות, כפי שנראה בשקופית הבאה, כולם מוזמנים. ויש פה כולם משתלבים. ובסוף, לא רק כלי נגינה גדולים וחזקים של כולם, אלא כל אחד נפשית מוזמן להצטרף. המזמור הזה, זה אם כן המזמור, העולם הפנימי של המזמור, והוא מראה את הגדולה של התהילה. במזמור יש 13 מילים, 13 פעמים מופיע השורש הלל. ואם אני זוכר נכון, 35 פעמים, 35 מילים יש במזמור. דהיינו, הוא מלא, מלא, מלא הלל. גם במזמור קוף ממחת מופיע 13 פעמים השורש הלל, אבל המזמור הרבה יותר ארוך. דהיינו, הצפיפות של ההלל פה הרבה הרבה יותר חזקה. גם ההללויה בהתחלה וסוף, כמו לאורך כל, חמשת המזמורים קוף ממוו עד קוף נון, אבל גם המילה הראשונה אחרי הללויה היא הללואל, וגם בסוף כל הנשמה תהלליה הללויה. דהיינו, המזמור קורא מכל פסוקיו הללויה, הללויה, הללויה. הללויה. איך מזמור זה משתלב לקודמה, ודיברנו על זה רבות? הנגינה מתחילה בקוף ממזיין. באותו מזמור שנאמר, בונה ירושלים השם, נדחי ישראל יכנס, שם מופיע הקריאה להלל, ענו להשם בתודה, זמרו לאלוהינו בכינור. המזמור הקודם, בני ציון יגילו במלכם, ואיך השמחה שלהם? להלל, יהללו שמו ומחול, בתוף וכינור יזמרו לו, הזמרה ממשיכה. והמזמור שלנו היא לא קוראת, זמרו לו, אלא היא מזמרת, היא כל כולה זמרה, הללו, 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 וכולם מצטרפים, כולם מהללים. במזמור קוף ממהי
נאמר בפסוק ג' ו' ח', גדול השם ומהולל מאוד, ולגדולתו אין חקר. וגדולתך ספרנה, ערך אפיים וגדל חסד. אותה גדולה וגבורה שמופיעה שם פעמיים לכל ניסוח, מופיעה במזמור קופנון, פסוק ב', הללוהו בגבורותיו, הללוהו קרוב גודלו. הגבורה והגדולה של קוף ממי ממשיכה פה כסי. כי למה? כי דוד המלך שקרא לנו להלל בקוף ממי, אנחנו מגיבים לקריאה שלו על גדול השם הוא מולל מאוד, ולגדולתו אין חקר, וגדולתך ספרנה, ערך אפיים וגדל חסד. אנחנו ממשיכים ומגיבים בשירי דוד עבדך, נגדלך ונהללך, ממשיכים את ההלל בסיפור הגדולה של השם, ממש מה שנאמר פה בקוף ממי, ממשיך על התגובה שלנו לשלבים שונים במזמורים הבאים. אם דוד אמר תהילת השם ידבר פי ויברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד, במה שדוד חתם פותח המזמור שלנו הללואל בקודשו. ואם כן המזמור מזמור קופנה נון הוא באמת חתימה נאה שמסכמת את כל מה שנאמר לפני כן בפסוקי דזמרה, ובמיוחד בקוף ממהי מסכמת ומשדרגת את זה. נראה עכשיו פרט נוסף על כלי הנגינה, ואם כי זה נשמע דרוש, אינני סבור שעל דרוש מדובר, אלא המקרא משתמש פה בהמון המון ניסוחים, המון ברשימה יפה מאוד של כלי נגינה, ואני רוצה להגיד מה כל כלי נגינה, איפה הוא מזכיר, זה כמובן לא רשימה מקיפה, אבל ברור שהסדר של כלי נגינה, כמו בכל אורקסטרה, יש משמעות מי יושב איפה, מי מנגן איפה, וכל אחד עולה על הבמה ומנגן במקום הנכון והמתאים לו. והקריאה, ההזמנה לכולם לקרוא, היא מדויקת ביותר. היא פותחת בהללוהו בתקיעת שופר. תקיעת שופר מופיע במתן תורה, וכל שופר חזק מאוד, ויהי כל השופר הולך וחזק מאוד, משה ידבר ואלוהים יעננו בקול. בספר שמואל, כשדוד מעלה את הארון לירושלים, נאמר, ודוד וכל בית ישראל מעלים את, מעלים את ארון השם בתרועה ובקול שופר. בישעיהו נאמר, על תקופת קיבוץ גלויות, והיה ביום ההוא יתקע בשופר גדול, ובאו העובדים בארץ אשור והנידחים בארץ מצרים, והשתחוו לשם בהר הקודש, בירושלים. ביחזקאל השופר מפורש ותקע בשופר והזהיר את העם. לשופר יש פונקציה של תקיעת שופר, זה אזהרה. זה סירנה שכולם מבינים ושמים לב משהו גדול מתרחש פה. אנא שימו לב שכל שופר חזק מאוד, הולך וחזק מאוד כמו בהר סיני, כדי לציין משהו משמעותי קורה פה. ביואל נאמר, תקעו שופר בציון והריעו בהר קודשי, ירגזו כל יושבי הארץ, כי בא יום השם, כי קרוב. דהיינו, דברים חשובים מאוד, בין הר סיני, עליית הארון לירושלים בימי דוד, קיבוץ גלויות, ובזמן יואל, יום השם, השופר מפנה את תשומת ליבנו על ידי הקול החזק שהולך וחזק, הוא מגלה, שימו לב, משהו קורה. זה השלב, זו הקריאה הראשונה, זה הסיגנל הראשון. עכשיו, כששמענו על זה והתעוררנו, כפי שהרמב״ם אומר על תקיעת שופר, קומו, התעוררו נרדמים, כי יש פה דבר חשוב, עכשיו יש לנו כלי נגינה אחר. הללוהו בנבל וכינור. הללוהו בתוף ומחול. נבל וכינור, זה כלי הנגינה של דוד המלך, הרי במזמור נון זין, ובמזמור המקביל לו, בקוף ח' נאמר, אורה כבודי, אורה הנבל וכינור. העיר השחר, עודך ועמים, אדוני, הזמרך בלאומים. וגם הכלי הזה של נבל וכינור של דוד, הוא משרת לפרסם, להודיע בעמים ובלאומים. לא בשביל עצמו הוא מנגן דוד, אמנם
כלי יפה יש לו של נבל וכינור, אלא זה בעצם מתחיל לפרסם לכולם, וזה בדיוק הדינמיקה במזמור שלנו, שכלי הנגינה מפרסמים הולך וחזק. גם דוד, לא רק בספר תהילים נון זין וקוף ח' המקביל, מזכיר נבל וכינור, אלא אנחנו שומעים את דוד שהוא מעלה את אהרון לירושלים, ודוד וכל בית ישראל משחקים לפני השם בכל עצי וראשים, ובכינורות, ובנבלים, ובתופים, ובמנענעים, ובצלצלים, בצלצלי תרועה. דהיינו, המזמור קופנון, סוף ספר תהילים, המיוחס לדוד, מי שיודע לנגן עם זמירות ישראל, מי שמלא את רוחו של שאול אפילו עם כלי נגינה, זה אותו דוד שהוא דומיננטי בכל ספר תהילים, כמובן, שגם בסוף כלי נגינה זה נבל וכינור מיסודו שמזכירים לנו את דוד בספר תהילים וגם בספר שמואל. וכנ"ל בתוף ובמחול. תוף ובמחול יש לו תפקיד מיוחד ביותר. יהללו שמו במחול, בתוף וכינור יזמרו לו, בקוף מנטט. המזמור הקודם ממש. שבני ציון יגילו. זה ממשיך. דהיינו, המוזיקה שכבר הכניסה אותנו לאווירה בקוף מנטט, הולכת וממשיכה גם בקוף נון כרצף, פרשנות הקשרית, עד לפרטי פרטים. אנחנו שומעים את מרים הנביאה, אחות אהרון אחרי קריאת ים סוף, ותיקח מרים הנביאה אחות אהרון את התוף בידה, ותצאנה כל הנשים אחריה, בתופים ובמחולות. והחוקרים הסבירו שהתוף והמחול ידוע הרבה פעמים אצל נשים, וידוע כמעין ציון טקט, מעין ציון איזה ריתמיקה, שכולם מוזמנים לצאת, וזה בדיוק מה שמרים עשתה. היא יצאה, ותצאנה כל הנשים אחריה, ולאן הולכים, מה עושים? התוף שהוא נותן את הריתמיקה כדי לרקוד במחול, זה בעצם כלי שמזמין את כולם, לא רק לשמוע את הכינור ואת הנבל של דוד, אלא גם אני, כשאני שומע את התופים והמחולות, אני יכול לצאת, אני יכול להצטרף ולהצטרף לריקוד. וכך נאמר בירמיהו, עוד אבנך ובנבנית בתולת ישראל, עוד תעדי תופייך ויצאת במחול משחקים. יודעים לרקוד זה משהו ציבורי, כולם שומעים את זה באיזה מקום ציבורי, וכולם יכולים לבוא ולהצטרף, כי התוף והמחול זה סימנים איך אני וכל אחד יכול להצטרף. ואכן כך, השירה הזאת ידועה מספר שמואל א', שהיא גורמת לנביאים להתנבא ולקבל עליהם, כדי שרוח השם תצלח עליהם. כך נאמר בשמואל א', פרק י', ופגעת חבל נביאים, ולפניהם נבל וטוף וחליל וכינור, והם המתנבאים. וכשאתה שומע את הנבל ואת הכינור ואת הטוף, כמו במזמור שלנו, זה גם נגינה שמכניסה אותך למצב רוח, ולמצב רוח של זה בעצם רוח השם, וצלחה עליך רוח השם, והתנבאת עמם ונהפכת לאיש אחר. והיה כנגן המנגן והיה עליו רוח השם. הנגינה הזאת של נבל וכינור וטוף גורמת למשהו נפשי, למשהו של רוח השם, וככה מצטרפים. אז כולם מוזמנים. והנה על המינים הפסוק הבא, הצלע הבאה, הללו במינים ועוגב, לא מצאתי פירוש מניח את דעתי על מה זה המינים, אבל העוגב זה הכלי הנגינה הראשון בתולדות האנושות כולה. וכך נאמר בבראשית ד', ושם אחיו יובל, הוא היה אבי כל תופס כינור ועוגב. את הכינור ראינו בפסוק הקודם, והעוגב זה מתחילת תולדות המוזיקה, ספר בראשית, כל אחד, לא רק דוד ולא רק מרים ולא רק הנביאים שלנו, אלא כולם מאז ימי בראשית מוזמנים להצטרף לאותה נגינה מיוחדת של סוף ספר תהילים. האורקסטרה כוללת את כולם.
אבל יש עוד כלי נגינה מאוד אחד, מאוד מאוד, יש עוד זוג אחד פה. וזה בספר שמואל, עוד פעם שדוד העלה את הארון, וזה החוויה הדומיננטית, דוד מוזכר שלוש פעמים כלי נגינה שלו. הללוהו בצלצלי שמה, הללוהו בצלצלי תרועה. נאמר בספר שמואל כשדוד העלה את הארון לירושלים, שמואל ב' פרק ו', ודוד וכל בית ישראל משחקים לפני השם בכל עצי ברושים, ובכינורות, ובנבלים, אופייני לדוד, ובתופים, ובמנענים, ובצל צלים. רק פה מופיע צלצלי שמה וצלצלי תרועה, ורק בספר, בחיי דוד, ספר שמואל מופיע עוד פעם, הכלי נגינה צלצלי, דהיינו בצל צלים. אחרי שראינו את כל כלי הנגינה, שמחברים את כל כך הרבה סיטואציות ואסוציאציות של, של דוד המלך, של התגלות השם בהר סיני, של מרים אחרי קריאת ים סוף, של, של הנבואה המתנבאים, של יובל, אבי כל תופס כינו ועוגב, יש עוד כלי נגינה אחד ששכחנו, והוא חותם את הספר. כל הנשמה תהלליה הללויה. אין זה כלי נגינה מוזיקלי. המוזיקה אמורה לגרום לכל מי ששומע את זה, שזה יחולל אצלו איזה תפיסה, איזה שינוי בגישה שלו, איזה חוויה דתית, איזה חוויה רגשית. זה כלי הנגינה החשוב ביותר, שהמשורר רוצה לחתום את הספר. שמענו את כולם, בנינו לאורך ספר תהילים את המבנה הגדול שראינו. בפסוקי דזמרה ראינו שבימי שיבת ציון כל אחד חייב לשיר, וזה הולך באיזה קרשנדו לאורך כל הספר. הקרשנדו, השיא הוא, שכל מי ששומע את זה, ונהפכת לאיש אחר. וכפי שנאמר בישעיהו מ"ב, כה אמר האל השם, בורא השמיים ונותיהם מרוקע הארץ וצאצאיה, נותן נשמה לעם עליה ורוח להולכים בה. יש נשמה ויש רוח, וכלי הנגינה רוצים לגרום לכך שמשהו מתחולל בנשמה שלנו וברוח. זה רבותיי כלי נגינה החזק ביותר, איתו חותם ספר תהילים. אחרי שראינו את המבנה, את העולם הפנימי של ספר, של המזמור האחרון, נתייחס עכשיו לבסוף איך המזמור הזה, איך בעצם הסיכום של פסוקי דזמרה. וחשוב לחזור על הדברים כדי לראות עוד פעם, אנחנו הלכנו עם כל מזמור, התקדמנו עוד שלב ועוד שלב, וכשהגעת לסוף, כשהגענו לסוף, נוכל לספר את הסיפור הזה עוד פעם. קוף ממהי, שמענו את דוד המלך בסיאו, כסוף תהליך של האוסף האחרון לדוד, מקוף למתחת עד קוף ממהי. ודוד הגיע לשיא, כפי שדיברנו אז, והוא נפרד מאיתנו, הוא עומד על הבמה ואומר תהילה לדוד, והוא אומר תהילת השם ידבר פי, ויברך כל בשר השם קודשו לעולם ועד. הוא יורד מהבמה ואומר, זו התהילה שלי, תהילת השם ידבר פי, והוא מבקש, ויברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד. עד כאן דוד. ועכשיו לאורך חמשת המזמורים, קוף ממוו, קוף ממזיין, קוף ממחת, קוף ממתת, קוף נון, יש שלבים שונים, איך שהתהילה הזאת של כל קודשו, ויברך כל בשר שם קודשו, איך היא מתרחבת. בהתחלה, אישית, דתית, אינדיבידואלית, המשורר. הללי נפשי את השם, פותח קוף ממוו, והוא שואף להגיע לירושלים. ימלוך השם לעולם אלוהיך ציון. זה המשורר פרטית, זה העולם הנפשי שלו. כשהוא שואף להגיע לירושלים, אומר קוף ממזיין, הגענו לירושלים, בימי קיבוץ גליות, בונה ירושלים השם. נדחי ישראל יכנס, הרופא לשבורי לב ומחבש לעצבותם. שבחי ירושלים את השם, הללי אלוהיך ציון. כפי שבקוף ממוו, הללי נפשי את השם, המשורר עצמו מהלל, ככה בקוף ממזיין, שבחי ירושלים את השם, הללי אלוהיך ציון. והרי הללי אלוהיך ציון, הפסוק הזה מזכיר בקוף ממזיין, מזכיר את קוף ממוו. הללי נפשי את השם, וסוף המזמור קוף ממוו, ימלוך השם לעולם, אלוהיך ציון. ואם כן, קוף ממזיין שאומר הללי אלוהיך ציון, ממש מבוסס ומקדם ומפתח את קוף ממוו, ירושלים. וירושלים
זה מקום של קיבוץ גלויות של עם ישראל, וזה המקום שהתורה ניתנה לשם, והטבע וישלח דברו ומגיד דבריו ליעקב, הטבע ובריאת העולם והתורה מתרכזת בבניין ירושלים, כי בירושלים זה בריאה חדשה. הקדוש ברוך הוא, הנביא אומר בישעיהו, שהוא בורא שמיים חדשים וארץ חדשה, וירושלים, כי הנה אני בורא את ירושלים. הכל נברא מחדש, ירושלים בתפארתה. קוף ממזיין. בא מזמור קוף ממחת ואומר, אכן, הודו על ארץ ושמיים, ויהללו את השם מן השמיים, יהללו את השם מן הארץ, ועם ישראל משלב פה שמיים וארץ וישלים את התהליך הזה של תיקון העולם. אמרנו ששלושת המזמורים האלה לפי התרגום ה-70 מיוחסים לחגי וזכריה, והרי ברור שמדובר פה על בימי שיבת ציון, בוני ירושלים השם. בא מזמור קוף ממתת, בא מזמור קוף ממחת וחותם, וירא עם קרן לעמו תהילה לכל חסידיו, תהילה לכל חסידיו, הם עכשיו מוזמנים ונקראים לפעול כדי לעסוק עוד בתיקון העולם. וזה מה שקורה בקוף ממתת. ראינו שמזמור קוף ממתת, כי רוצה השם בעמו, יפאר ענבים בישוע, ועם ישראל יקיים שליחות, תפקיד לתפארת, יפאר ענבים בישוע. ומה הם עושים? הם ממשיכים להלל ולהלל. ואומות העולם, כפי שראינו, לעשות נקמה וגויים. נכון, מוכיחים אותם, אבל רק אחד עושה נקמה. הרי בקוף ממוו, ושכחנו להזכיר את זה, בקוף ממוו נאמר, עושה משפט לעשוקים. מי שעושה משפט, קוף ממוו, זה רק הקדוש ברוך הוא. וגם בקוף ממתת, לפי ההקשר, לעשות נקמה וגויים, זה שהמשפט של הקדוש ברוך הוא מתגלה עלי אדמות, ואומות העולם שאתמול עמדו לחלותינו, נקראים לסדר כדי בנכבדי ברזל, וראינו את הדינמיקה מתחילת הספר, פרק ב', מזמור ב', בסוף ספר תהילים קוף ממתת, שיש המון דמיון וחידוש, שאם בהתחלה זה עם ישראל ניצל ודוד המלך נלחם, ואומות העולם אומרים, עבדו את השם ביראה, אבל פן תעבדו דרך, בסוף הספר אין תעבדו דרך, ואין איום של עם ישראל לאומות העולם, יש כאן הזמנה והרמוניה. ובסוף נאמר, לעשות במשפט כתוב, לעשות בהם משפט כתוב, הדר הוא לכל חסידיו. אותו הדר שדוד המלך דיבר עליו, וכבוד מלכותך אומר, וכבוד הדר מלכותו, ההדר הוא שהם עושים משפט, ומפרסמים את מלכות השם לבני אדם. אחרי החוויה הזאת של קוף ממתת, שהם דואגים לסדרי בראשית, למשפט ולדין ולסדרי בראשית עלי אדמות, שיש דין ויש דיין, אזי אומות העולם גם הם מוזמנים להצטרף. הלואל בקודשו, ברכי האוזו, וראינו את כל כלי הנגינה שכל אומות העולם וכל הבריאה וכל עם ישראל מצטרפים לאותו מוזיקה, כדי שכולנו נדבק באותה חוויה מיוחדת, ונמשיך אותה, ונתגייס, כל נשמה תהלליה, ויאמר, כל אשר נשמה באפו, השם אלוקי ישראל מלך, ומלכותו מכל משלה, וממשיכים להלל, ולהלל עוד ועוד ועוד. וזה השיא של תהילה, של ההלל, וזה השיא של ספר תהילים. בכך ראינו, ששלושת המזמורים האחרונים, מתקנים את ההלל. שמיים וארץ, אבל עדיין יש איזו סתירה בין שמיים וארץ. בקוף ממחת זה עדיין לא מושלם. עם ישראל צריך לתקן, כפי שראינו בקוף ממתת. וזה מגיע לסיור בקוף נום. זה סוף הסיפור של ספר תהילים. מה שנצטרך עכשיו לדון עוד בשני המזמורים האחרונים, כהשלמה, כנספח, זה להבין את שלושת היחידות של האוספים, שלושת האוספים. של הלל, הרי זה הלל המצרי, קוף י' ג' עד קוף י' ח', הלל הגדול, קוף למד ה' קוף למד ו', והלל של פסוקי דזמרה, בהם עסקנו עכשיו, ורק עכשיו נוכל לראות את שלושת היחידות ברצף, המעצבות את הספר החמישי, בזה נעסוק בשיעור הבא, ואחריו סיכום כללי על כל ספר תהילים כספר, לפי הפרשנות ההקשרית.